על הבריסקר. כשהגיע איזה ערבי אחד, הוציא רובה בא להרוג אותו. ממש סבלך. הוא חתם מוינוי. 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 כן, מלך אוי, לום. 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 אשר קידשוני במצווי סביבוני על קידוש השי. הערבי התחיל לפחות. שגם שם השם שלו לום, וגם הוא לא... עכשיו הוא קידוש השם, הוא ברח, הוא לא... מה אתה בורח? בורח אל הטואלט. וגיצור, בשניות רבותיי, עבד בבור,